שים את ה... שים פשוט את ה-IP כמו שהוא. כמו שהוא, ולפי הסדר. ממש. ואתם כבר יודעים את זה, אם שמתם לו עשרות פעמים. אז השיר הבא הוא השיר מספר 5. נכון, שיר 5. מתוך 6. כן. תכף... מה יהיה אחרי ה-IP? אני הולך לך לא רע. כן, בסדר. מוסר מבסוד. Thank you.